וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען, ויאמר עליהם, עלו זה בנגב, עליתם את ההר, וריתם את הארץ מהי, ואת העם היושב עליה, החזק הוא הרפה, המת הוא עם רע, ומה הארץ אשר הוא יושב בה, הטובה עם רע, ומה הערים אשר הוא יושב בהנה, הבמחנים עם במוסרים, ומה הארץ השמנה היא, עם רזה יש בה עץ עם מעין, והתעסקתם ולקחתם מפרי הארץ, והימים ימי ביקורי הנביאים. עסקו ברוך. הוא אללה אלזי לא אילה אילה הוא העלים אלגייב והשהדה, هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.